בוקר טוב, שלום רב בלוי. מדברת רוחמה מנדלן, אני אהבתי והפקתי את הסרט סגורים. אנחנו קיבלנו את האישור מכם על כל הסרט, עברתם על זה. אני זוכר, מופיע באמת לפניי שיש המלטה מטעם משמרת הקודש והחינוך, וכתוב פה שבאמת עלינו לאשר או להבליץ על המחזה סגורים, שיש לחזק שלא יצטרכו לראות בשדות זרים שאינם תחת ויכוח וביקורת ראויים. לפעמים אני שואלת את עצמי, מה יגידו בלוויה שלי? זה לא רבנית, זה לא מורה, זה לא מחנכת. בעלי ראש כולל תמיד חכם, ואני אשתו שחקנית, מה זה אומר? אני שואלת את עצמי אם אני עושה כבוד. זה לא יהיה כאן! זה לא יהיה כאן! זה לא יהיה כאן! מה זה? בושה! סרקו מכאן! בושה וחרפה! איך זה הסתבך כל כך, אם כי יש לנו אישור שהוא בין הכי טוב שיש, הכי מהדרין שיש. היו כמה אלמנטים שהוא קצת הרגיזו לאנשים. זה שאת חרדית זו לא תעודת ביטוח. זה קונפליקט. את יוצרת מצד אחד וחרדית מצד שני. הרי אין לך חופש יצירה. החלום שלי, שיהיה יותר התמקדות על הקונפליקטים שלנו, שתהיה לי יותר הזדמנות להתבטא בתור שחקנית מול המצלמה.